טוב, בואו לעשות איתי עוד פלט של פיג'י טויס, אני בעילה. אני אעשה לכם עוד פלוגים, אני משתמש. קודם כל הביא לי במצדה, וקניתי מלא סקווישים, אני אעשה את הפלט שלו. איפה הם מביא? שם אני אשתה איזה משהו. חמור ממש. בואי מחטיף. קניתי את הסקווישים ספוק של בטלי, אני לא טועה, אני לא רוצה אפילו. קניתי את הסקווישי ספוק. איפה אני משאית פה? אפשר לך להביא לו על פג'ון. לא לזרוק. חדגן. שהוא יותר כזה... אפשר לפס מעל בצורה כמו בהדגרה. והוא כל אחד עלה לפעמים ספוק שזה ממש ריק. וזה לא קצת ספושי. נבולבו. החמוד הזה הוא קשיח. ממש קשיח. זה נראה לי אהוב עליי, זה. כן. הוא קטן וזה כי זה, ואז זה. בואי תצטרפי לסרטון. זרי, אני אקנה לך גם. זרי. ניני. טוב, זה הדודה שלי. אני אקנה לך מחר, טוב? בואי תראי יום. איפה שהדגים. תקנו. שני. וכל זה אני לא זוכרת כמה עלה לי. בערך 60. בואי. לא, אל תביא לה את זה. אני אקנה לך גם, יש גם של אנג'ל. טוב, זהו, בקיצור, ביי. ולילה טוב. לילה שלום. שלום. לילה טוב. תקלו, עשיתי צמות. תראי לנו את הלבוב שלך. זה יותר חמוד מכולם.